מילה לטובת יוסף חדד. מילה אחת כמה מילים לטובתו אפילו. כן. מילה אחת לטובתו ולטובתך, אולי קצת שונה ממה שאמרת, אין בעזה בלתי מעורבים. אין כזה דבר. תראה. בעזה כולם מעורבים. כולם בחרו בחמאס. כל מישהו מעל גיל 4 הוא תומך חמאס, והמטרה שלנו כרגע, וזה בהמשך למה שאמרתם, זה להפוך אותם מתומכי חמאס לסולדי חמאס. והדרך היא דרך הספקת הציוד ההומניטרי דרכנו. אוקיי, אז תראה, לגבי הבלתי מעורבים, כל בית בעזה זה מטה של חמאס, נשק, אל-אקסה, הכל, כל הסממנים, לחימה וכולי. בכל זאת, איך אמרת, ילדים מגיל 0 עד 4, הם לא מעורבים? אולי כשהם יהיו גדולים, הם יהיו. בינתיים, אתה לא יכול להרעיב אותם. הם ילדים, אין מה לעשות. אני מסכים איתך. זהו. זה גם נגד האינטרס שלנו. כן, בדיוק.